אל תביא תועבה אל ביתך. זה נאמר על העיתונים החילוניים, כך אומר החפץ חיים, לא אני אומר את זה. מי שמכניס לבית שלו עיתונים חילוניים, עובר על איסור לאו, לא תביא תועבה אל ביתך. הייתי פעם באיזה בית של ראש ישיבה של הסדר, ראיתי בעיניי, התפלאתי, זקן לבן, יהיה לשולחן ידיעות בישראל היום. שאלתי את השם, מה זה? הוא מקבל כל יום. אוי ואבוי, כל יום ראש ישיבת הסדר קורא כל יום ידיעות מעריב, עכשיו אני מבין איפה בהשקפות שלהם האלו. למה ככה יש ביניהם שונאים חרדים? לא כולם, כן, אני מדגיש, לא כולם, יש ביניהם שונאים חרדים. איפה זה בא להם? קוראים ידיעות, קוראים ישראל היום. אז מה, בית שעה בים, נגיד, אסור ללמוד תורה, אז אני אקרא ידיעות, אוי ואבוי, לא יקרא לזה שום דבר. אני אמרתי למישהו על שאול טשרניחובסקי, הוא היה נשוי לגויה. איפה אני מכיר אותו? איפה אני יודע? אני למדתי ליבה? איפה אני יודע? שמעתי מאיזה רב אחד בבני ברק, שהיה מזכיר את ביאליק, מזכיר את טשרניחובסקי, מזה אני יודע, מזה שאול טשרניחובסקי. אסור לקרוא בספרים שלהם, אסור להכניס לבית שלנו. אתה רואה ספר של אחד חילוני, מחלל שבת, ביאליק וכל אלו, אסור להכניס לבית את הספרים האלו. כל שכן עיתונים חילוניים.